לא לעבוד, מסתובב לו ברחובות, מסתבך רק בצרות. תמיד מוצא עניין להעביר איתו את הזמן, הוא מצליח בנסים להתחמק מעונשים. אבל לטום יש חברים, יש את הק וגם את ג'י, וביחד החיים נראים הרבה יותר טובים. כן, לטום יש חברים, יש את הק וגם את ג'י, והם יחדיו עושים חיים משוגעים, חיים משוגעים. לומר שלא קורים דברים רבים בעיירה הקטנה שלנו יהיה בלשון המעטה. ובכל זאת, מפעם לפעם מגיעה לעיירה להקה כלשהי של שחקנים. לדוגמה, קחו את היום. הקבוצה תבצע הצגה בשם ליזט הילדה התואה. ליזט היא השחקנית הראשית האמיתית של ההצגה הזאת. ובאשר לאק ואליי, אנחנו מוכרחים לראות את ההצגה הזאת, ולא משנה כמה זה עולה. הבטחתי לאק שהקנה גם את הכרטיס שלו. וזאת העובדה שמדיגה אותי. אתם מבינים? כרטיס בודד עולה 50 סנט, ושלושת הסנטים שלי אין די בהם כדי לקנות כרטיס אחד, כך שאין על מה לדבר על שני כרטיסים. בכל אופן, אני יודע שאני לא יכול ללוות כסף מדודה פולי, משום שרק אתמול היא אמרה לי שלא אוכל לקבל עוד כסף. ואם לא די בכך, היא אמרה לי שמהיום עליי להרוויח כל פרוטה שהיא תיתן לי. השקעתי בכך מחשבה רבה מאוד, אבל ככל שחשבתי, כך התחזקה הרגשתי שאין שום סיכוי שיהיה מסוגל לקיים את הבטחתי להק. אם תרצו, אין זו אגדה, כך אומר המשפט. כל מה שחסר לי הוא רעיון אחד טוב, אבל הוא פשוט לא עולה לי. ואז התשובה פשוט נחתה עליי. סיד, כמובן, תמיד יש לו כסף. למה לא חשבתי על זה עד עכשיו? היי, סיד, חבר, קום, קום. היי, סיד. היי, תום, תן לישון. היי, סיד, באמת, זה ממש חשוב. עכשיו חופש ואני יכול לישון עד מאוחר, אז תניח לי. אבל סיד, זה עניין של חיים ומוות. חיים ומוות? במובן מסוים, הבטחתי לאק משהו, ועכשיו אני לא רואה איך אוכל לקיים את ההבטחה. לכן אני זקוק לעצה. זה מאוד חשוב לקיים הבטחות שאנחנו מבטיחים לחברים, אתה לא חושב? כן, זה חשוב. אבל מה קורה אם הנסיבות הן כאלה שאני לא יכול לעשות מה שאמרתי שאעשה, בעוד שאני חף מכל אשמה? הבטחה זו הבטחה. אני יודע, אני לא רוצה לאכזב את האק. באמת? אכן בעיה. אני זקוק לעזרתך, אני חושב שלא אוכל לחיות עם עצמי אם לא אקיים את ההבטחה. השם שלי יורד לטמיון, סיד. וואו, מה כבר הבטחת לו? זה לא כזה חשוב, זה בסך הכל... מה זה תום? טוב, סיד, זה הולך ככה, ואני לא עובד עליך. אתה האדם היחיד בעולם שאני יכול לבקש ממנו עזרה. איך אני יכול לעזור? זאת אומרת שתעזור לי להיחלץ מהבעיה? אתה יודע שאני אעזור בכל דרך שאוכל. באמת? אין לך מושג כמה זה חשוב לי. אני לא יודע איך להודות לך. גדול! טוב, אתה מוחץ אותי יותר מדי. אז כמה כסף אגרת בצד ליום שחור, אה, סיד? לא הרבה במיוחד, אתמול קניתי שני ספרים. אני לא צריך הרבה במיוחד, כמה יש לך? רק 36 סנט. או, חשבתי שיש לך הרבה יותר מזה. ובכן, תום, כמה כסף אתה חסכת? נותרו לי רק 3 סנט. מה כל הדיבורים האלה על כסף? זה בטח משהו מאוד חשוב אם הערת אותי כל כך מוקדם בבוקר. הייתי בטוח שיהיה לך יותר כסף, אבל זה בדיוק הסכום שאני צריך, אז עודה לך מאוד אם תלווה לי. תשכח מזה. למה לא? הרגע אמרת שתעזור לי בכל דרך שתוכל, היי, אני בונה עליך. לא ידעתי שאתבקש להלוות לך כסף כשאמרתי שאעזור לך. אבל סיד, הבטחת לי. אז אולי משהו אחר. לא, אני זקוק לכסף. טוב, אז תלווה לי רק 27 סנט, זה יספיק לי, יש לי עוד 3, טוב? למה כל כך הרבה כסף? טוב, תראה, על מנת לקיים את ההבטחה שלי אני צריך 30 סנט בסך הכל. רגע, אני קולט עכשיו, אתה רוצה לראות את ההצגה. טוב, ודאי שאני רוצה, כן. כרטיס עולה 15 סנט, נכון? אני יודע, אבל לאק לא היה כסף, אתה מבין? והבטחתי לקנות לו כרטיס לראות את ההצגה. אז אינך יכול להפר את ההבטחה. בסדר, אלווה לך בשביל כרטיס להאק.
באמת סיד גדול. אבל גם אני רוצה לראות את ההצגה הזאת. אבל אתה לא תאהב את ההצגה. כן, נכון. אני נהנה מההצגות. אבל אולי דודה פולי בכלל לא מרשה לך ללכת. ביקשת ממנה בכלל רשות? לא משנה מה היא תאמר. אני הולך להצגה הזו ויהימה. חוץ מזה, יש לי כסף רק בשביל האק. טוב, היה קל מאוד להבין מדוע סיד רצה לבוא להצגה. אתם מבינים, דיוויד גליק וקבוצת השחקנים היו מאוד מפורסמים באזור שלנו, והשמועה פשטה כמו אש בשדה קוצים, שהשחקנית הראשית יוצאת מן הכלל, משהו שאסור להחמיץ. אפילו האק נשבע בקסמה כשפגש אותה על גדת הנהר. ליזט, זאת את? סליחה, האם אנחנו מכירים זו את זה? אני לא חושבת שהיה לי העונג לפגוש אותך. היה לך ועודך. אתמול נפגשנו ליד הנהר. את זוכרת אותי? או כן, אני זוכרת, האק, נכון? כן, את הולכת לטייל? יש לי מעט זמן וחשבתי שיהיה נחמד לטייל בינתיים. אתה מתגורר בבית הזה? בינתיים, אני קורא לו בית. מה בנוגע להוריך? גם הם גרים שם? אין לי הורים, אני חי לבדי. וואו, אני מצטערת לשמוע על כך. היי, אני הולך היום לראות את ההצגה שלך. כן, בבקשה תגיע. אבל תיכנס בתור אורח שלי. באמת? אינך צריך לשלם. אני כבר אשאיר לך כרטיס בתוך הדואר. לא הייתי מרגישה טוב אם היית צריך לשלם. את לא צריכה לדאוג בקשר לכך. תום סויר, חבר שלי, הוא יקנה לי כרטיס. אנחנו באים יחד לראות את ההצגה שלך. נהדר. אז הוא באמת חבר טוב שלך. כן, אני ותום זה סיפור ארוך, כבר מילדות. תום סויר? אני חושבת שהוא עזר לי אתמול להדביק מודעות. זה בהחלט נשמע כמו תום סויר. הוא נחמד. יש לי הרגשה שיש משהו נפלא בחברות כמו שלכם. ואני חשבתי שיש לך הרבה חברים. בכלל לא. אנחנו כל הזמן עוברים ממקום למקום. אתה מבין, זה מאוד קשה למצוא חברים. לא חשבתי על זה. אם אלך במורד הדרך הזאת, אוכל למצוא תצפית טובה על מיסיסיפי. רגע אחד, התצפית הכי טובה נמצאת למעלה בסלון שלי. בשום פנים באופן, אתה לא מקבל עוד דמי כיס, אדוני הצעיר. אוף, אני מבקש הלוואה, לא מפרע. מעניין, למה אתה כל כך להוט לראות את ההצגה הזאת? דודה פולי, אני מת אם אני לא רואה את ההצגה הזאת היום. הבל הבלים ממש. זה לא הבל הבלים, אני מוכרח לראות אותה. או, דודה פולי, בבקשה, תלווי לי עוד 15 סנט. ואיך תחזיר לי אותם חזרה? כמובן, אני מחליט להלוות לך. אני יכול לעבוד בתמורה. עוד לא אמרתי שאעשה את זה. האם אתה מבטיח לי שתפרע את חובך? אני מבטיח, אשלם את הכל בחזרה. עוד לא אמרת, איך תעשה את זה? ובכן, דודה פולי, אולי את יכולה להפחית את זה מדמי הכיס שלי בשבוע הבא. לא, זה בכלל לא בא בחשבון. למה? או, נו... אני אמצא לך עבודה כלשהי, ואחר כך אלווה לך 15 סנט, בסדר? יש! תודה, דודה פולי. אני לא בטוחה שכדאי לך כבר להודות לי, תום. עדיין לא אמרתי לך איזו עבודה אני מתכננת לך. לא משנה לי, העיקר שאני אקבל את 15 הסנט האלה. פולי, אני כל כך שמח שאני מתמלא במרץ. תפסיק עם זה, בבקשה. חכה רגע, ג'ים. טוב, אני מחכה. נעשה את זה יותר לאט. אתה מוכן? כן, מוכן. יופי, תום. אנחנו זזים ממש ממש לאט, צעד אחר צעד. בסדר, בזהירות עכשיו, אני מסתדר. זה ממש כבד. תום, אתה בסדר? כן. אני לא כל כך מסכים עם הגברת פולי שנתנה לך לסחוב מטען כבד כל כך. ג'ים, אל תאשים אותה, האמת שביקשתי ממנה להלוות כסף. אני אעזור לך. זהות. יופי, סוף סוף גמרנו להמיס את העגלה הזאת. דיון. אתם מבינים, בתמורה ל-15 סנט שביקשתי, הייתי צריך לעזור בהובלת הרעיתים אל החווה של משפחת פרגוסון. הבעיה הייתה שהחווה של משפחת פרגוסון הייתה רחוקה קצת מהעיירה שלנו, ובליבי התמלא חשש שמא לא נספיק לחזור בזמן להצגה. ג'ים, אני מקווה שנספיק לחזור בעוד שעתיים. אל תדאג, תום, בחזרה העגלה תהיה ריקה ואנחנו נגיע בזמן. אבל ההצגה מתחילה ב-2:15. אתה תגיע. אוף,
ג'ים, אתה יכול להתקדם מהר יותר, בבקשה. זה פשוט יפה, ממש ממש יפה. אכן מראה מלבב, אני אוהב אותו במיוחד. השריקה הזו שאני שומעת, היא נשמעת כמו ספינה בדרך לניו אורלינס. אתה יודע, זאת עיר הולדתי. זה החלק הטוב ביותר ביותך, שחקן. היכולת לשוט על ספינת הנער. האם היית פעם בניו אורלינס? אני? לא הייתי. אני כמעט בטוחה שהיית שמח אילו הייתה לך אפשרות לנסוע לניו אורלינס. כן. טוב, אני מוכרחה לחזור עכשיו, כבר מאוחר. אתה מבין, אחרת הם יחשבו ששוב ברחתי. מה, ברחת? כן, פעמיים, כבר ניסיתי לברוח מחבורת השחקנים הזאת שאני מחוברת אליה, אבל כעת אין לי יותר צורך לברוח מהם. ואני הייתי בטוח שאת ביתו של מנהל הקבוצה. לא, אבי מכר אותי למנהל הקבוצה עוד כשהייתי תינוקת קטנה. מה? זה נורא. נראה שלי ולך יש יותר במשותף מאשר חשבנו ברגע הראשון. טוב, ביי. חכי רגע, אני רוצה לשאול אותך משהו. מה? כמו שזה נשמע לי, האנשים בחברת השחקנים מתייחסים אלייך לא יפה. לפעמים. כן? האם הם מכים אותך? אם אני רעה... מה? איך הם יכולים לעולל זאת לילדה קטנה? אני כן צעירה, אבל אני לא חסרת אונים. ונוסף לכך, אני יודעת להתאגש, ויש גם הרבה דברים שאני מוכנה לקבל. זה לא כל כך נורא כמו שזה נשמע. בכל זאת יש פיצוי, יש גמול. איך את מוכנה לשאת את כל זה? ובכן, אם יש לך קריירה כמו שלי, אתה לומד לבלוע את המר עם המתוק, כמו שאומרים. אני אוהבת מאוד לשחק. היי, יאק! היי, סיד, מה מביא אותך לפה? טוב לא נמצא פה אם אתה מחפש אותו. הבאתי לך את הכסף בשביל הכרטיס שלך. אבל מה קרה לטום? הוא לא הולך לראות את ההצגה? לא יודע. דודה פולי שלחה אותו לחווה של פרגוסון לעזור לג'ים. אבל סיד, הוא אמר שהוא ילך איתנו יחד להצגה. הוא אמר שהוא ישתדל לחזור העירה בזמן. אני מוכרחה ללכת. להתראות אחר כך, ביי. ביי ליזט, תשמרי על עצמך. נתראה אחר הצהריים. וואו. ליזט, הילדון הזה הוא אחיו של תום סויר. סיד. ובכן, אתה אחיו של תום. אתה לא כל כך דומה לו. אבל בכל זאת אתה ילד נחמד. בבקשה, בוא לראות את ההצגה. ביי, ליזט. ביי, שמחתי להכיר אתכם. ובכן, סיד, מה דעתך? איך לומר את זה? מה העניין, סיד? בדיוק ברגע זה התאהבתי נואשות. להתראות אחר כך. בן, זה אתה? מה אתה רואה? היי, בקי. לא, אין מה לראות, הבמה ריקה לגמרי. אולי ראית מישהו מבין השחקנים מסתובב שם? לא, הם בוודאי במלון, אחים עכשיו, נכון ג'ו? סביר להניח. בקי, את מי את מחפשת? תום לא בא איתכם? אנחנו נמצאים כאן כל היום, בקי, ואיש מאיתנו לא שמע, וגם איש לא ראה אותו מסתובב כאן. נכון ג'ו? כן. בכל מקרה, יש לנו עוד שעתיים לפני שההצגה מתחילה. זה נכון, בקי, אבל זה לא מתאים לתום לא להסתובב פה באזור. וואו, לא הייתי מצפה מתום שיחמיץ את זה בשום מחיר. היי ג'ים, הנה החווה של פרגוסון. לא תום, זו החווה של קופר. אני בטוח שזה של פרגוסון. תום, תסתכל טוב יותר ותראה שאני צודק. כן, זה קופר, כן. תום, אתה לא צריך להיות לחוץ. הבטחתי לך שאחזיר אותך בזמן להצגה ואני אעשה את זה. הנה החווה של פרגוסון בדיוק בקצה הדרך, רואה? נו, אז קדימה, ג'ים. תרגע, תום, מה קורה לך? היי, יופי!
תקשיבי, אמא, את שומעת את זה? מה, יקירתי? את לא שומעת את זה? אני משערת שמתכוננים להתחיל את ההופעה. אלה רק חגיגות הפתיחה, אני בהחלט מקווה שתום יספיק להגיע בזמן. תגידי, לדעתך נהגת עם תום בקשיחות? אולי לא. ואולי כן, אמא. אנחנו מאוד מודים לכם שהבאתם את הרעיתים כל כך מהר. אין שום בעיה, מר פרגוסון. בפעם אחרת תישארו קצת יותר, כך אוכל לתת לכם לטעום את עוגת התפוחים שלי. פעם הבאה, ביי. ביי. אל תשכח להודות לדודה פולי בשמנו. לא אשכח. לטעום. ביי. בוא נתחיל לזוז. בסדר, תום. איך הקצב עכשיו? לומר את האמת, אני לא חושב שרחבתי אי פעם על עגלה במהירות כזו. כמובן שרציתי שידר מהר יותר, אבל לא עד כדי כך מהר. בכל אופן, זה מה שאמרתי לו. נו, מה דעתך? אני סומך על תום, הוא יופיע. היי, אק. אהלן, בקי. היי, סיד, תום בא לראות את ההצגה? הוא אמר שהוא יגיע. נו, אז איפה הוא? אנחנו חייבים למהר, מהר! אני לא יכול, תום, הסוס עלול ליפול ולהיפגע. אוף, אני אחר. זהו, זה מושלם. אומרים שזאת תהיה הצגה נפלאה. בקי, איפה תום יכול להיות? אם הוא לא היה מבטיח להלוות לי את הכסף כדי לראות את ההצגה, הוא לא היה צריך לנסוע עם ג'ים. למה לא ביקשת ממני את הכסף? זה קצת יוצא דופן שבחור ילווה כסף מבחורה. אתה חושב שהוא יספיק? אם הוא לא יגיע, אני אתחיל להרגיש ממש אשם. דיו! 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 מה זה? הגלגל? הגלגל שלנו, ג'ים! הגלגל! אתה בסדר טוב? גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, תודה לכם שבאתם אחר צהריים זה לתיאטרון של דיוויד גרליק ולהקתו הנודעת בהצגות והופעות לילדים. ההצגה עומדת להתחיל. היה נחמד אילו אנחנו השחקנים היינו עמידים באופן עצמאי, אבל לרוע המזל אנחנו לא, לכן אנחנו נאסוף כעת תשלום מכל אחד ואחד מכם עבור ההצגה. מה איתך, תום? כבר היית צריך להיות כאן. 15 סנט יהיה מחיר ההשתתפות. הכובע יועבר ביניכם, ומיד לאחר מכן תתחיל ההצגה, ושיהיה לכם אחר הצהריים מהנה! היי ליזט, את זוכרת אותי? ודאי, אתה אחיו של תום. הוא גם מגיע להצגה? הוא אמור להגיע בכל רגע. תגיד לי את האמת, זה אבוד, נכון? אני לא הייתי אומר את זה. אבל הסיכויים שתתקן את זה מהר קטנים מאוד, נכון? אני עושה כמיטב יכולתי, מה עם קצת אמונה? ג'ים, אני פשוט חייב להגיע לעיר לראות את ההצגה. טוב, זהו זה. מה? מצטער, תום, זה ייקח יותר זמן ממה שחשבתי. באמת מצטער שהחזבתי אותך. נו. אבל אני חושב שאצליח. אני חושב שאני ארוץ לעיירה, ביי. כדאי מאוד שתישאר כאן, טוב? אני לא יכול, אני חייב לראות את ההצגה. אבל יש עוד יותר משני קילומטרים. אני יודע, אבל אין לי ברירה. אם אתה כן את הגלגל בזמן, נאסוף אותך. ההצגות מגיעות אלינו לעיר רק פעם בשנה, וזו בהחלט סיבה מספקת לרוץ כל הדרך לעיר. בנוסף, הבטחתי לאה כשהוא יראה את ההצגה, ואני מתכוון לקיים את ההבטחה. גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, ללא עיכובים נוספים, נציג עכשיו להנעתכם את ההצגה אשר לה חיכינו, ליזט הילדה התואה.
אני מוכרח לעשות משהו. ובכן, תהנו מה... רגע, ייצרו כל דבר, חכו! אינכם יכולים להתחיל. תסלח לי, למה לא? בגלל שתום עדיין לא הגיע. לא יקרה שום דבר אם תחכו לתום עוד מספר דקות לפני שתתחילו. מי הוא התום הזה? הוא החבר הכי טוב שלי. אני חושש שזה לגמרי לא מקובל. אנחנו אפילו לא יודעים אם החבר שלך מגיע להצגה, והאנשים האלה כבר מחכים. אני לא יכול לבקש מהם לחכות עוד זמן נוסף. נו באמת חבר'ה, תתעזרו בסבלנות, רק עוד כמה דקות. תום יקיים את ההבטחה שלו, לא הייתם רוצים שהוא יחמיץ את ההצגה? כולכם חברים שלו, נכון? רק צודק, תום יגיע. לדעתי צריך לחכות עוד קצת. ילדים, שקט בבקשה, אני מבקש שקט. מה? אדוני, חשוב לי שתדע שגם אני רוצה שנחכה לו. אני לא יכול לעכב אותם עוד הרבה זמן. בכל הקריירה הארוכה שלי לא החזקתי כך את המסך מורד. זה ממש לא הגיוני. חיכינו די. בבקשה רק עוד דקות ספורות. לא ארשה את זה. אני מודיע לך שהמסך עולה. וכעת, לא נוכל עוד להמתין. החלטתי שהתום הזה יוכל לבוא ולראות את אחת מהצגות הערב שלנו. דודה פולי, לעולם לא תרשה לתום ללכת להצגות ערב, הם למבוגרים. שיהיה מה שיהיה. ההצגה חייבת להימשך. התחילו את ההצגה! הנה הוא. היי, חכה, רק עוד רגע, אני רואה את תום מגיע עכשיו. תום, תזדרז, מהר. קדימה, תום, אתה מסוגל לכך. קדימה, תום, תזדרז! קדימה, שמרתי לך מקום! הוא עשה את זה, חבר'ה, הוא עשה את זה! אמרתי לכם שהוא יגיע! הצלחתי! או, לא! דבר אליי! קדימה, בוא נקום! סיצי, פרלי, על כל מה שעשית למעני, אני רוצה להודות לך! הגעתי בזמן להצגה! הגעת ועודך! זה טוב! עדיף מאוחר מאשר אף פעם לא. סוף כל סוף, הבה נתחיל בהצגה. אחרי כל התלאות שעברתי היום למדתי דבר אחד, אם אתה מקיים הבטחה שהבטחת, אתה זוכה בהרגשה ממש נפלאה, ואין דבר חשוב יותר בחברות. לא רוצה ללמוד, וגם לא לעבוד, מסתובב לא בחובות, מסתבך רק בצרות. תמיד מוצא עניין, להעביר איתו את הזמן, ומצליח במשים. חמק מעונשים, אבל לתום יש חברים, יש את הק וגם את ג'י, וביחד החיים נראים הרבה יותר טובים. כן, לתום יש חברים, יש את הק וגם את ג'י, והם יחדיו עושים חיים משוגעים, חיים משוגעים.